מותר לצלם פה, נכון? אני שכן, ראיתי. היה עניין שאני ארגון של ההסעות חזרה לירושלים. ומה התהליך שעברנו עד כה? לאחר מכן אני אתן לכם כמה דקות אוריינטציה על המפה, מה מייחד אותנו כפארק מיניאטורות, ועד נצא לשטח להסתובב, כאשר יש לכם זמן אחרי האוכל גם להיות קצת במיזוג אוויר, אני מקווה שלא תירדמו, אבל... אנחנו בהקפאת אוויר. בהקפאת אוויר? כן. אני רואה שהעלו את הטמפרטורה. אז לא כדאי לשבת מתחת לבנטו, פשוט לזוז הצידה. אז ברשותכם אני אתחיל את הסרט, ואסתרף אליכם עוד רבע שעה, נמציאו מסרט למבוא, הסבר על הקונצפט הזה, אני מניח שגם הסרט יעלה, יהיו שאלות. את הדמויות בגובה הזה, במרחק של 15 מטר למטה, אז מקבלים פרספקטיבה כאילו עומדים במצפה שלום, ברמת הגולן וצופים למטה לכנרת. בבקעת הירדן בואכה ירושלים. אחרי ירושלים בו ניגן יהיה שם, נסביר קצת יותר, יש את מדבר יהודה, מצדה ים המלח, נגב מרכזי הר הנגב, ערבה אילת. בגלל שאילת התאבדה, ועכשיו פתאום היא נמצאת לא רחוק מיפו, את האזור הזה, שני אתרים, אחד זה תעשייה, שלקחנו את עמק האלה, את רחוב את מכון ויצמן וכולי. גבי ברקאי עושה השתלמות מורה דרך והולילנד עשה לנו על 70 מודלים יום וחצי. אז פה על 250 מודלים אפשר לבלות פה שבוע. אז אני אספר לתארים אתם מכירים, כך שלא צריך ספרים. מי שלא יודע דרך אגב, מרכז הקונגרסים, בסערת הרוחות בשבוע שעבר, עפו הגגות. למה ביצים זה לא מילה? ביצים זה בסדר. גם ביצים. ככה קוראים. התקנה מטה פרט בסמל עם הסימבול מעלה של תוכנית חמיד השני שבנה הרבה מבנים בארץ בתחילת המאה. אפשר לראות את רמת האיזור, דמויות, דוכנים, הכל פה ברמת פרט בלתי רגילה, שם אפשר לראות את חן, את השוק הלבן, שוק אביעד וכולי. מה אתם תעשו עם כל החלקים? ברגע שיהיה פה שמח, אז יפסק הסוף הזה, מנקים את זה, צריך כל שבוע את הניקוי היסודי, זה חלק מהתהליך. פה קמי חני, מצפת כמובן, הקלייזמרים, ועברנו לצפת, שזה הגליל העליון. כל החלק מאחורי זה, שזה גבעה שלמה ריקה, מוקדשת בעתיד לפקיעין. החוויה של צפת, כולל הדמויות, שימו לב לדמויות, פה על הגג, קנו עוד כמה אפשרויות להתמקד. קודם כל, בקצות המגן דוד. יש לנו פינות,
כל פינה קיבלה אלמנט משמעותי. אקו עתיקה, ובצד ההוא יפו עתיקה. טבריה, מצדה. קיסריה, האירודיאני, ערים שבילים, ופה אנחנו במיתון של שבילים שבילים, שבילים האדומים, זה השבילים הראשיים של המגן דוד, תורפים בצד הזה. אנחנו הלכנו בשביל לבן שהוא שביל משלי. ברגע שהשבילים מתחברים, יש לנו מוקד. המוקד מאפשר לנו להתייחס שונים, ובשבוע הבא תהיה פה רצפה זכוכית. על הרצפה הזאת תלכו ותראו את נהלל במעוף ציפור. של מקורות הירדן, החולה, הירדן ההרי, הנרת ורמת הגולן. רמת הגולן אתם יכולים לראות יפה את קיר הבזלת, הפרדור, ופה אלמנטים מסובב כנרת, צפון הכנרת, כנסיית הר האושר, גם הקצרית, שרזור. של בית הכנסת. לא אומרת את זה בשיפוטי. נו, אבל למה אי אפשר בלי שטרה? עם השקיה וטפטוף, עץ אמיתי בה. מה שאני אוהבת פה זה את הניקיון של ישראל. זה עדיין לא גמור. רגע, זה עוד לא גמור, בדיוק. פחי מרזור. המודל הזה עוד לא גמור, פה גם הצמחייה עוד לא הגיעה. הכנסייה עצמה אנחנו עושים בעזרת מערכת... ‫גוזרים אותם גם כדי לשמור על גדלה, ‫אז פה אני שלוש ארבע חמש שנים. ‫באזור השפלה יש לנו גם את נתב"ג, דרך מגדלים, דרך כל מיני אלמנטים של... כאן, שם למעלה את מצפה משואה, וכל השלוחה הזאת מוקדשת ליערות קק"ל ו... אנחנו נראה עוד פעם. רגע, יש תילה של חרובים בהיקף עם הסיפור של חסידי אומות עולם. כמובן תהיה פה קולות, ישמעו מפה צלילים של האני מאמין ויזכור מתוך אוהל יזכור עם סצנה של הנחת עזר. דודי, עמוד הגבורה של יד ושם. נגנב. כמות האינפורמציה שאנשים רוצים היא כל כך גדולה שאנחנו עשינו לי השם בעברית, אנגלית וערבית. אלא הם פרושים את זה. איך? לא זאת. לא זאת. ברור. פה אתם רואים את גאוצ'ו, את מי שמכיר את ירושלים, אני את כיכר החתולות. את כיכר החתולות קצת זייפתי למעשה פה בג'רוזלם. מעבר לזה רואים את סיין ג'ורג' שכמובן נוטרדאם פונה לכיוון שער שכם שם, סיין ג'ורג' גם כן מול שער שכם, ומולם גם את גן הקבר, רוקפלר. כלומר פה אפשר לראות איזשהו מכלול שמדריך בנושא האדריכלות בירושלים יכול לעמוד ולהראות את הלוויות בקצה העליון ככה, אבל יותר חשוב כמה אלמנטים ויזואליים בין בית הנשיא לבית... שאני בדרך כלל שומע מירושלמי, מה, ככה זה נראה? שחורי שתו קפה, מול חומות היום. אבל פה רואים החל מהשער המשולש והשער הכפוץ. ידה עפן ירושלים, ועוד מעט להיכנס גם הרכבת הסוכית של ירושלים, הרכבת הזאת. אתה היית בזה של המודל. כי זה גם יכול להראות שאותו דבר אפשר היה לעשות, לא, ולא לגזול קרקעות, כן? אני לא יודעת אם יש...
קבר בן גוריון צופה על עין עובדת נחל צין וציר בן גוריון. אנחנו ממשיכים לכיוון מצדה. אחרי זה יהיה לכם זמן, אם אתם רוצים להסתובב ולאתר עוד פינות שלא נגענו בהם, אפשר פה להסתובב לפחות עוד שעה אחר כך. מה יהיה פה יורית? פה זה כרגע מחסן שהתמוטט מהרוחות עם הרבה מהדמויות. את זה בסצנה של חיילים רומים בפעילות עם בליסטראות וכל הפלנקס שעומדים בשורות ותוקפים את הסולטן. הוא גר בשילו, והוא הדליק מסועה ביום העצמא. רוצה לראות אולי, לא יכולים לך. יכול להיות שגם בעקבות קופו, ויש מי שמר שזה... וחדרי רוח וחדרי הרצאות וכו'. זו תוכנית שהם קיבלו וביקשו מאיתנו לעשות את זה במודל. סונכרן עם הקולות, ואז בתוך הטריבונה ההיא, אתם רואים את כל הכיסאות ללא הדמויות עם הפינים? שם יהיו 3,460 דמויות שיעשו גל. ושם, איפה שרואים את הכיסאות עם הפינים, יקומו ויתפצו וימחו כפיים ויזיזו את הראש. כלומר, סיסו וסימחו. ופה יש מקום... ושיכולנו לדבר על מה אנחנו עושים את שר המתחות שלנו, כל דבר שאני אמרתי, היא קפצה. פשוט בזמן שהרכבת עומד וחוסמת את הראייה, הרציף מתהפך. בצד שני רואים רק שתי דמויות רצות מתפספסות את הרכבת. ככה כולם עומדים, חיילים וזה עומדים. אז זה אחד ה... ואין לי ספק. יש רק את...